תודה רבה. ברוך אתה אלוהינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ויצא שנת תשפ"ב, פרשה שעוסקת בירידתו של יעקב אבינו לחרן, האבא הראשון שיצא לגלות. אמנם גם מופיע אצל אברהם אבינו שירד למצרים, אבל אברהם אבינו הגיע מחרן, הראשון שיצא, שגדל פה במקום הזה ויצא בגיל 77 לגלות, הוא יעקב אבינו. פותחת הפרשה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום וילן שם כי בא השמש, ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו. למזל שנקרא קימה, חף יוד ממה, ושהלכתי לחפש בקשר למזל הזה שנקרא מזל קימה, הפסוק מדבר עליו בספר איוב, אז הלכתי לחפש בספר ששם חשבתי שנמצא חומר בנושא, וזה הכוונה לספר שנקרא בני סוסחו. יש לו ספר על החודשים, חלק ראשון תשרי עד אדר, והחלק שנמצא בכיסא הכבוד הוא דוד המלך, זה מה שכתוב. בא בני סוסחו ואומר לא, המרכבה בנויה מאברהם, יצחק, יעקב ורחל, נמצאת במרכבה, ומתי שונה המרכבה שהפכה להיות מאברהם, יצחק, יעקב, רחל, לאברהם, יצחק, יעקב, דוד. מתי חל השינוי הזה? מתי רחל אמנו נכנסה? אלה הדברים שאני רוצה בעזרת השם לנסות לבאר. אני לא בטוח שהביאור נכון, אבל לפחות אני אנסה לבאר אותו. שאלה שנייה שאני רוצה לשאול על הדרך. כל אחד יודע שיעקב אבינו ירד לחרן למען מטרה אחת, להינשא לרחל אמנו. חז"ל הקדושים אומרים שהיה הסכם בין לבן לבין רבקה. זה לא סתם שאנשים דיברו הגדול לגדולה והקטנה לקטן, אלא פשוט היה הסכם, זה סדר התנאים, אומר ילקוט שמעוני בפרשת השבוע. היה ביניהם תנאים שלאה אמורה להינשא לעשיו ויעקב אמור להינשא לרחל. כל אחד מבין שההשגחה העליונה רצתה שיעקב אבינו יהיה נשוי גם לרחל וגם ללאה. אין ספק בדבר הזה. כי אם הקדוש ברוך הוא לא היה רוצה שלאה תיכנס לביתו של יעקב אבינו, היא לא הייתה נכנסת. והקדוש ברוך הוא סיבב שיבוא אליפז ויקח את הרכוש של יעקב אבינו, והוא יצטרך להגיע לחרן בלי שום דבר, ועוד הוא בא בלי שום דבר, אז הוא צריך לעבוד 7 שנים בשביל רחל, כי הוא מגיע עם גמל מלא עם כל הרכוש שהוא לקח איתו מבית אבא שלו, אז הוא היה בא ללבן, אומר אני רוצה את רחל, והוא נותן לו שקית עם תכשיטים, וזה היה נגמר כל התיק, הכל נגמר ברגע אחד. אם הקדוש ברוך הוא שלח את אליפז, ואליפז בא ולקח את ממונו כהצעת פשרה כדי לא להוציא אותו להורג, אז כמובן שהקדוש ברוך הוא רצה שלאחר אומר אני לא יכול, כי יש לי בן שקוראים לי איסוב. והוא נתן לו את הכוס, אמר לי יעקב לברך, אמר אני לא יכול לברך, ברוך השם הילדים שלו בסדר, אבל הוא אומר אני נשאתי שתי אחיות, אני לא יכול לזמן. כך מופיע בגמרא פסחים קי"ט. יוצא שמבחינתו יש כאן איזושהי בעיה בנשיאה של שתי אחיות. הגם שהרמב"ן בפרשת השבוע, פרשת שבוע הבא, כותב שברגע שיעקב אבינו נכנס לארץ ישראל, רחל אמנו נפטרה כדי שלא יהיה נשוי לשתי אחיות, כי האבות הקדושים שמרו את התורה רק בארץ ישראל לפני מתן תורה. אז כך מסביר הרמב"ן, אבל עם כל זה הוא נושא על עצמו כל הזמן את העניין הזה שאומר אני לא יכול לקחת כוס של ברכה בגלל העניין של נשיאת שתי אחיות. כדי לבאר את הדברים נתחיל בעזרת השם בפרשת השבוע, ובהמשך הדברים נגיע לביאור העניין בסייעתא דשמיא. הבהרנו שיעקב אבינו חולם חלום, והחלום שלו הוא רואה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, זה חלום הסולם כאמור. וחז"ל הקדושים במדרש שואלים מה זה חלום הסולם, איזה מלאכים עלו, איזה מלאכים ירדו. אומרים חז"ל, מובאים הדברים כאן ברבן, המקור פרקי דרב לזר פרק ל"ה, הראו שר מלכות בבל עולה 70 אבקים בסולם ויורד.
הראו שר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, הראו שר מלכות יוון עולה 180 אבקים בסולם ויורד, הראו שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. פירוש הדבר, הוא ראה את המלאכים אל הגלויות, הוא ראה את השר של בבל עולה 70 שנה של גלות ויורד, הראה לו שר מדי עולה 52 השליבות בסולם ויורד, והראה לו יוון 180 אותותות חנוכה, היוונים שלטו בירושלים 180 שנה, הראו שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. נבהל יעקב ונאמר, מה זה לא יורד? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אני אוריד אותו, שנאמר, אם תגביע כנשר בבין כוכבים סמכיניך, משם הורידך נאום השם. יוצא שמראות הנבואה שראה יעקב אבינו, הוא ראה את הגלויות. למה? כי יעקב אבינו הראשון לגולים, הראשון שיצא לגלות הוא יעקב אבינו, אז הם אלה הראו לו את הגלויות. בין הדברים שראה יעקב אבינו, חוץ מכיסא הכבוד שהוא ראה אותו, כמו שאומר רבי שמשון לאוסטרפולה, שאמר יעקב אבינו, אכן יש השם במקום הזה, שהוא ראה את כיסא הכבוד, הוא ראה שם אריה נשר קרוב, ואנוכי לא ידעתי, גם את זה הוא ראה במחזה הסולם. הראו לו את בית המקדש, בנוי, חרב, בנוי, חרב, ובנוי. הראו לו שלושה בתי מקדשות, אגם שבמדרש עצמו מופיע, נאמר כאן שמיים, ולא נאמר בבתים הראשונים, כי הבית הזה ירד שלם מן השמיים, והיות והוא ירד שלם מן השמיים, לכן נאמר עליו, וזה שער השמיים. כך כותב רבינו בחיי בפרשת השבוע. מוסיף רבינו בחיי להוכיח שישנם שלושה בתי מקדשות, כמו שנאמר בפסוק, היכל השם, היכל השם, היכל השם הימה. למה מופיע שלוש פעמים? כנגד שלושה בתי מקדשות. ולמה באחרון כתוב הימה? אומר רבינו בחיי, כי הוא נצחי, כמו שנאמר, כי מעולם הימה. מעולם הימה, כוונה שבית המקדש השישי יהיה לנצח. מביא רבינו בחיי ראיה נוספת על הפסוק בפרשת תצווה, קטית למאור להעלות נר תמיד. קטית, אומר רבינו בחיי, אלה שתי בתי המקדשות, שאחד עמד 410 שנה, והשני עמד 420 שנה. אז זה קטית, תף יוד זה 410, חף תף זה 420, ביחד זה קטית. והבתי המקדשות האלה לא נשארו, מלשון קטית, מלשון קטישה, שהקדוש ברוך הוא קטש אותם. אבל האחרון בעזרת השם, שיבנה במהרה בימינו, נמצא בפסוק, להעת מקדש מכוון אחד כנגד השני. בא המדרש, פרשת השבוע, ברי שישרה בו פרשת סמכתת, עוד זין, אמר רבי שימו בר יוחאי, אין בית מקדש של מעלה גבוה מבית מקדש של מטה, אלא יותחת מיל. המרחק בין שני בתי המקדשות הוא יותחת מיל. אם אתה רוצה נקצר את החשבון, יותחת מיל זה 18 קילומטר. אני מקצר, כי מיל זה 960 מטר. אז במקום לעשות 960 ולבלבל אתכם עם חשבונות, ניקח את זה כקילומטר. אז בערך 18 קילומטר מרחק בין השמיים ובארץ. שנאמר, וזה שער השמיים. וזה בגימטריה 18, הכוונה ל-18 מיל, ככה אומר רבי שמעון בר יוחאי. בא הספר יפה תואר, ועוד מפרשים בספר מגדים חדשים על פרשת שבוע, אומר איך יכול להיות 18 קילומטר בין רקיע, בין בית מקדש של מטה מלשמה למעלה. גמרא בחגיגי אומרת, בין הארץ לשמיים מרחק של 500 שנה, בין רקיע לרקיע 500 שנה, רקיע עצמו 500 שנה, אז איך אתה מדבר 18 מילים, איך יכול להיות דבר כזה? ועוד שהרקיע הוא לא נמצא ברקיע הראשון, בית המקדש נמצא למעלה ברקיע שנקרא בשם זבול. אז איך יכול להיות שאתה מדבר איתי על 18 קילומטר? חוץ מזה כולנו יודעים שכל מטוס שעובר מעל זה עובר מעל 18 קילומטר, והוא לא נתקע בשום בית מקדש, אז מה הדבר הזה שיש שם בית מקדש? זה ודאי השאלה. בא יפה תואר ומסביר את הדברים כפשוטו, אומר היפה תואר, הכוונה שבית מקדש גבוה 30 אמה, העליון הוא בדיוק כמוהו, רק הוא יותר גבוה במרחק העליון, הוא יותר גבוה ב-18 קילומטר. אין בית מקדש של מעלה, מקדש של מטה, זה אותו גובה 30 אמה, רק העליון עוד גבוה עוד יותר 18 קילומטר. כך אומר היפה תואר בפרשת השבוע. באים שלושה מרבותינו, האחד הוא רבי מנחם רקנתי בספר המצוות שלו, במצווה למדבר, אותו דבר תמצאו בשלה בפרשת השבוע בהגעה, ואומרים, אין בית מקדש של מעלה לבית מקדש של מטה, אלא יותחת מילים, נראה לי הפירוש שההפרש בין בתי המקדשות, אם אתה רוצה לאחד את בתי המקדשות, זה 18 מילים, לא 18 קילומטר, 18 מילים, מילים. אתה יודע מה זה 18 מילים? תפילת 18, זה ההבדל.
אם אתה רוצה לחבר את שתי העולמות, תפילה 18, זה המחבר בין שתי העולמות. אומר השתי הקדוש, מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי, שההבדל בין שרקיע של מעלה ללמטה, 18 מילים, לא הכוונה מילין, הכוונה בקילומטרים, אלא מילין, הכוונה במילים, תפילת ה-18, זה מה שהוא אומר. אותו דבר כותב הציוני, אומר אותו דבר, אין זה כי אם בית אלוקים ושער השמיים, וכשהתפללו ישראל והתפללו דרך שער השמיים, ב-18 ברכות הכוונה מעולה ושמח וזה שער השמיים, עולה י"ח. ואמר רשב"י, אין בית מקדש של מעלה גבוה, בית מקדש של מטה, אלא י"ח מילים, הכוונה ל-18 ברכות. ככה מביאים רבותינו, דבר נפלא של החיבור של העולם הזה והעולם הבא, במקדשות, הוא דרך תפילת ה-18. בא כלי יקר במקום, ואומר, תדע לך, שלא המילה זה, זה ראיה לבית מקדש, אלא המילה מקום, הוא ראיה לבית מקדש. למה? כי בזה לכאורה זה לא כינוי לקדוש ברוך הוא. מקום זה כינוי לקדוש ברוך הוא. ברוך המקום, ברוך הוא, המקום ימלא חסרונך. הקדוש ברוך הוא נקרא בשם מקום. אז הוא אומר, שלוש פעמים הופיע המילה מקום, כנגד שלוש בתי המקדשות. איפה? ויפגע במקום, ויקח מאבני המקום, וישכב במקום. אומר הכלי יקר, זה מכוון כנגד שלושת בתי המקדשות. בא הכלי יקר בהמשך ואומר, הרי בית המקדש הראשון נחרב בגלל מה? בגלל עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. מה הדבר הראשון שמופיע שם? עבודה זרה. אומר הכלי יקר, זה רמוז בפסוק. אכן יש השם במקום הזה, במקום הזה היה השראת שכינה, אלא מה? ואנוכי לא ידעתי. אם היו מכירים שיש אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, בית המקדש לא היה נחרב. למה הוא נחרב? כיוון שאנוכי לא ידעתי. יצבו את הקדוש ברוך הוא, לא ידעו מה אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לכן הבית הזה נחרב. כך הוא אומר לגבי הבית הזה. ממשיך הכלי יקר ואומר, והבית הראשון נאמר, אכן יש השם במקום הזה, זה הבית הזה. וכנגד הבית השני, מה נורא המקום הזה, אין זה, כי אם בית אלוקים, למה אין זה, כי אם בית אלוקים זה בית המקדש השני? כיוון שחסרו בו חמישה דברים ממה שהיה כל מסכת יומה. והדבר השלישי, ויקרא שם המקום ההוא בית אל ואולם לוז שם העיר כראשונה, כדוע לכולם, לוז זה דבר נצחי. כדוע לכולם, המדרש מביא שאנדריאנו שחיק עצמות, לקח עצם ושרף אותה וטחן אותה ושם אותה בתוך צוות, ושום דבר לא עזר, נשאר קיים את הנצח. כשאתה אומר לוז, זה דבר נצחי. אומר רבינו, הכלי יקר, ויקרא שם המקום ההוא, המקום הכוונה לבית המקדש של הקדוש ברוך הוא לוז, הוא נשאר קיים לנצח. טוב, אלה הדברים שלו, יש עוד הערכה. מעניין שבספר שערי ססחר הוא ממי, שהמילה מקום גם רומזת לשלושת האבות. הוא אומר, אכן יש השם במקום הזה ואני לא, אנוכי לא ידעתי, זה כנגד יעקב, ששם נודע לו פעם ראשונה שהוא מהווה, הוא נמצא בכיסא הכבוד, הוא לא ידע, כמו שאומר רבי שמשון מאוסטרי פולה, אכן ראשי תיבות, אריה נשר כרוב, ואנוכי לא ידעתי, לא ידעתי שאני נמצא שם. מה נורא המקום הזה? זה כנגד יצחק אבינו, שמדרתו בית אל, זה כנגד אברהם אבינו, למה? אל כל היום, אז המלם גם מסמל את שלושת האבות. הוא מסביר שם דבר יפה ואומר, שכתוב ברש"י, מה שכתוב בחז"ל, שהסולם היה מבאר שבע, ומגיע עד השמיים, ובאמצע יש לנו את הר המוריה, זה נמצא באמצע. הוא אומר דבר נפלא, אומר באר שבע, זה המקום שהוא כנגד יצחק אבינו, הוא קרא לזה באר שבע. אברהם קרא לזה באר שבע. מי שינה את השם שלו בסגול? מי שינה את זה? יצחק אבינו על שם שבע הבארות, אז באר שבע זה שלו. אז תחילתו של הסולם במידת הגבורה. הסוף שלו נמצא בבית אל. בית אל אומר אל זה מידת החסד של אברהם אבינו. והאמצע שיושן יעקב אבינו זה מידתו תפארת. התפארת היא באמצע בין דין של יצחק אבינו שנמצא בחברון לבין מידת באל של אברהם אבינו שנמצא למעלה. האמצע שלו הוא הר המוריה שמידתו של יעקב אבינו מידת תפארת. עד כאן הדברים שמביאים רבותינו בעניין הזה. השאלה הם לומדים מזה או לומדים ממקום, כל אחד מהלימודים שלו. חשבתי על פי זה לומר דבר נפלא. אם יעקב אבינו רואה בית מקדש ראשון בנוי וחרב, ומקדש שני בנוי וחרב, על מה נחרבו בתי המקדשות? אומרת הגמרא ביומא דפתט, שבית המקדש הראשון נחרב על עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. הבית המקדש השני נחרב על מה? על שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? אומר החופץ חיים בשמירת הלשון, זה לשון הרע, כך הוא כותב בתחילת הספר שלו. הוא מוכיח את זה מכמה ראיות, שזה הכוונה לשנאת חינם. יעקב אבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש,
מה הוא מבקש? אומרים חזל, ביקש יעקב אבינו מהקדוש ברוך הוא שיציל אותו מעבודה זרה, וגם עניין של הלשון הרע נדרך, אל תלך, לא תלך רחיל בעמך, הכל נקרא בשם דרך. מה פתאום הוא ביקש דווקא על זה? ישנם עוד עבירות חמורות, מה פתאום הוא ביקש דווקא על זה? אם הוא ראה את בית המקדש בבניינם או בחורבנם, אז על מה נחרב הבית הראשון? על מה? על עבודה זרה, גילוי הרי שפיכות דמים. אז הוא ביקש על העניין הזה. הבית השני על מה נחרב? על שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? מה זה? לשון הרע. אז הוא ביקש על הדבר הזה. לכן הוא ביקש דווקא על אלה, כי כל מה שעניין את יעקב אבינו בחלום הסולם, זה בית מקדש הראשון שנבנה ונחרב, והשני שנבנה ונחרב, וזה כל המבט שלו, על זה הוא הולך. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רק נצרף לזה עוד מהר"ל, ובעזרת השם נוכל להתחיל. אומר המהר"ל בנצח ישראל פרק ד', הבית הראשון נבנה באיתרותא דלעילא, כותב המהר"ל, משמיים. הקדוש ברוך הוא בנה את בית המקדש, והמקדש נבנה בזכותם של אברהם, יצחק ויעקב. בזכות שלושת אלה עמד הבית הראשון. ברגע שעם ישראל עבד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, אז עקרו את השורש של האבות הקדושים. למה? כי אברהם אבינו הוא נגד עבודה זרה, הוא הרי נזרק לתוך כבשן האש. יצחק אבינו הוא נגד שפיכות דמים, כי הוא שפך את צווארו על גבי המזבח, אז הוא החלק הזה. ויעקב אבינו כנגד גילוי עריות, למה? כיוון שהוא בגיל 84 מכריז על ראובן, כוחי וראשית אוני. פירוש הדבר שיעקב מושלם בכל הנושא של עריות. אומר המהר"ל, בזמן שעם ישראל היה מושלם בכל הדברים האלה, הזכות האבות החזיקה. אבל ברגע שמה? שתם בארות. אברהם חפר 3 בארות, יצחק חפר 4 בארות. למה הם חפרו בארות? כי הבארות מסמלים את בתי המקדשות, כך הבאנו בשבוע שעבר בהרחבה גדולה. לכן יצחק אבינו קרא לבאר הראשונה עסק, על זה שבית המקדש נחרב, כי היה עסק בין גדולי ישראל, כמו רואי גרר עם רואי יצחק. הרואים בעם ישראל היו ביניהם ויכוחים, אז לכן בית המקדש נחרב. הבאר השנייה נקראת שטנה, על שם מה? על שם שהייתה שנאה בעם ישראל. הבית השלישי, כי הרחיב השם לנו ופרינו בארץ, זה בעזרת השם כנגד הבית השלישי. עד כאן הדברים שכותב כותבים רבותינו, הבאנו בשבוע שעבר, והבאנו שאבימלך במרכבת התומה שלו, 103, ניסה לטמא את בתי המקדשות. יפה מאוד. אם ככה רבותיי, הגענו לפרשת השבוע. יעקב אבינו מגיע לחרן, אחרי חלום הסולם, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, ושמרתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך על האדמה הזאת, כי לא עזבך. וירא, והנה באר בשדה. יעקב אבינו מגיע לחרן, הוא רואה באר בשדה, הוא עדיין לא יודע אם זה חרן, או שהוא הגיע לצומת שילת, הוא לא יודע בדיוק איפה הוא נמצא, להערכתו המקום הזה הוא, אבל הוא לא בטוח שזה ככה. נו, אז מה הוא עושה? הוא מגיע לשם ורואה באר בשדה. מה הוא רואה מרחוק? והנה שלושה עדרי צאן רובצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, והאבן גדולה על פי הבאר. עד כאן הדברים. בא הרמב"ן במקום, מביא את שאלת המדרש, מה אכפת לך אם היו שם שלושה עדרי צאן, חמישה עדרי צאן? מה זה, מה התורה מספרת לנו פרטים? הוא הגיע וראה באר בשדה, והוא ראה שם רועה צאן, הוא רצה לשאול אותה מה? מעניין אותך למה? הגעתי לרחוב רבי עקיבא, וראיתי בתחנת מוניות 12 נהגים, ושאלתי אותם, איפה זה רחוב ז'בוטינסקי, פינת רחוב סוקולוב? מה זה אכפתי כמה נהגים היו שם בתחנת מוניות? שאלתי נהג אחד, איפה זה היה? למה זה משנה הפרטים האלה? שואל הרמב"ן. שלושה עדרי צאן, מה זה משנה לך כל הפרטים האלה? תגיד, באתי לשם, שאלתי אותם, מה הפרטים? אומר הרמב"ן, אם לימדתי אותך בשבוע שעבר, שכל מקום שכתוב באר, למה הכוונה? לבית מקדש. גם כאן הבאר מדבר על בית מקדש. אותו דבר. למה גם כאן הבאר מדבר על בית מקדש? מה מונח כאן? מסיבה פשוטה מאוד. יעקב אבינו מגיע ורואה באר בשדה, ומה זה שלושה עדרי צאן רובצים עליה? צאן זה כינוי לכנסת ישראל, כמו שנאמר, ואתם צוני, צאן מריתי אדם אתם. עם ישראל נקראים צונו של הקדוש ברוך הוא. נוהג הצאן יוסף. עם ישראל נקרא בשם צאן. והנה שלושה עדרי צאן, אם אני אומר לך שיעקב אבינו בא וראה באר, הבאר זה בית המקדש, ומה זה שלושה עדרי צאן רובצים עליה? אלה שלושת הרגלים, שעם ישראל עולה לרגל, וכולם רואים. אז יעקב אבינו רואה באר, מה הוא רואה? מה הוא רואה בבאר הזאת? הוא רואה בית מקדש. אנחנו רואים באר, הוא רואה בית מקדש, זה מה שהוא רואה מול העיניים שלו. שלושה עדרי צאן, מה זה? הוא לא רואה שלושה עדרי צאן, מה הוא רואה? הוא רואה שלושה רגלים. והאבן גדולה על פי הבאר, הוא אומר, זה הכוונה לשמחת בית השואבה, שמשם שואבים רוח הקודש. יוצא רבותיי, שיעקב אבינו, מה הוא רואה? רואה דבר אחד, רואה מול העיניים שלו רק את היסוד שנקרא בית המקדש. זה מה שהוא רואה מול העיניים. אם אלה הדברים, נוכל בעזרת השם להבין. אומרים לנו רבותינו,
כתוב בפסוק שיעקב ראה את האבן מעל פי הבאר, והוא גלגל את האבן מעל פי הבאר. מה זה בא ללמד אותנו? התשובה היא שכל דבר של קדושה צריך לשים יד. שום דבר לא נבנה. יעקב לא חפר את הבאר הזאת. אברהם חפר בארות, יצחק חפר בארות, יעקב לא חפר בארות. אז מה זה? הוא שם יד. איפה מצאנו אותו דבר? יש עוד אחד עם באר. מי עוד אחד עם באר? משה רבינו. משה רבינו הוא כנגד מה? הוא כנגד המשכן, הוא לא כנגד בית המקדש. מי בנה את המשכן? משה רבינו. מה אומרת התורה? בספר שמות פרק למתת, כתוב בפסוק שלא היו יכולים להקים את המשכן. אי אפשר להקים אותו. אז מה עשו? אומרים חז"ל, משה רבינו לא תרם שום דבר למלאכת המשכן, הניח לו הקדוש ברוך הוא את הקמתו, שנאמר ויביאו את המשכן אל משה רבינו, מלמד שלא היו יכולים להקימו שום אדם, מחמת כובד הקרשים, אומר רש"י, שאין כוח באדם לזוקפן. אז מי העמיד אותו? משה רבינו העמיד אותו, משה עמידו. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, איך אפשר הקמתו על ידי אדם? איך אפשר להקים את זה? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אתה עסוק בידיך ותראה כמקימו, והוא נשקף מאליו, שנאמר, נאמר, הוא קם המשכן, מה קם הוא קם המשכן? הוא קם מאליו. אז מה עשה משה רבינו? מה הוא עשה? שם את היד שלו. אז יעקב אינו מה? תגיד, משה רבינו שם את היד? אז מה הקדוש ברוך הוא צריך להקים אותו אם הוא שם את היד? הפשט הוא שלבד אי אפשר להקים. חז"ל אומרים משה רבינו היה גיבור, כך אומרים חז"ל בגמרא מסכת דורים, היה גיבור ועשיר. חז"ל מביאים כמה תנאים, אחד מהם שגיבור, אחד מהם זה הראיה הזאת. אז אם הוא יכול להקים את המשכן, אז למה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לו, תקשים את היד ותראה כאילו? משה רבינו שם את היד, כי כל דבר רוחני צריך שאתה תשים יד. אז מה עושה יעקב אבינו? יעקב אבינו הולך ומגלגל את האבן מעל פי הבאר. מה אומרת גלגול האבן מעל פי הבאר? מה אומר? פירוש הדבר שהוא שם את היד לבניית בית המקדש, הוא תמך את ידו לבניית בית המקדש. אותו דבר מופיע בקהלת. אומר המדרש, רב חנינא בן דוסא רצה להביא תרומה למלאכת המשכן, לעניין של בארות, מי שרצה יעיין בכלי יקר, שלומד שבאר הכוונה לאישה, ושלושה נזדווגו על הבאר, שזה משה ויעקב ויצחק, כולם נזדווגו על הבאר, והוא מסביר למה אישה נמשלה לבאר. טוב, מי שרצה יעיין בכלי יקר. רבותיי, אומרת התורה, יעקב שואל את הרועים, ויאמר להם יעקב, אחי מאין אתם? ויאמרו, מחרן אנחנו. אני סתם שואל שאלה, כי ראיתי שמהירים את זה. מותר להגיד לגוי אחי? לא? אתה בטוח שלא. כנראה שאתה צודק, אני רק אומר. לא. אז איך הוא אמר להם אחי? איך הוא אמר? לוט מה אמר? לוט אמר, אל נא אחי תראו, נכון? בנט אמר לאבס, לא? אחי. אבל אין דברים כאלה, אחי. איך? הכוונה שהוא מוכר לרשויות החוק והסדר. זה הכוונה מוכר. מה ההמשך? ויאמר להם השלום לא. ויאמרו שלום, הנה רחל בא. מה זה הנה רחל בא? הוא שאל, הוא אומר בסדר? אמרו בסדר. הנה רחל בא. ראיתי באחד פעם אחד הפרשים אומר, אמרו לו, אתה רוצה פרטים מי זה? תראה הנה רחל הבת שלו, זה התשובה להכל. מה התשובה? ראיתי פעם באחד הפרשים, אני לא זוכר מי, אומר דבר נכון. לכל אחד בחרן היה רואה, הוא לא היה לבד רואה. למה? היו כולם, זה עבד בחקלאות, זה עבד בסנדלר, זה היה פחח, הוא עשה חתונות, זה קייטרינג, זה מחר מה שנקרא חד פעמי במחיר ישן, היה מלא מסחר בעזרת השם. נו, נשאלת השאלה, אז היה להם רועים, לקחו רועים, אמרו בבקשה תראה את הצאן, תביא בערב. מה אומר יעקב אבינו לרועים? מה הוא אומר להם? אתם הרי שכירי יום, נכון? כך הוא אומר להם. למה אתם לא רואים את הצאן? לכו השקוע, מי אמר לך שהם שכירי יום? למה? אולי הם הבעלים? יעקב אבינו מבין שרואה לאדם שיש לו זה, יכול להתעסק בכל מיני דברים, שולח אם מישהו רואה. מה הם אמרו לו? אתם מכירים אותו? ידענו. שלום, שלום. הנה רחל בא, אתה רואה? הבן אדם הזה אפילו רואה אין לו. אתה יודע מי רואה את הצאן שלו? הבנות שלו. אתה יודע למה? כי כולם מכירים אותו פה. כולם מכירים אותו, כמו ההוא בבנק שבא פעם לבנק, ביקש הלוואה 100,000 שקל, אומר הבנק, אני לא מכיר אותך, הוא אומר, עולם מטומטם. איפה שגרתי קודם, ביקשתי 100,000 שקל, הוא אומר, אני מכיר אותך, לא נותן לך. פה אתה אומר, אתה לא מכיר, אתה לא נותן. מה הולך פה? בשום מקום לא נותנים לי. אולי אתה רואה, אם רחל באה עם אסון ואין רואה, תבין מיד מי הפציינט. אף אחד לא עובד איתו. אף אחד, לכולם הוא השאיר אותם עם עוקץ. עזוב אותך. השלום לא שלום, הנה רחל באה. פרטים אצל רחל, היא תגיד לך הכל, ברוך השם, נפלא ביותר. ובאמת, כשהוא שאל את רחל, מה זה המקום הזה? מה היא אמרה לו?
כולם שקרנים פה. היא אמרה לו מפורש, כולם שקרנים, ואבא שלי הוא האבא של השקרנים. ולכן יעקב אבינו הלך נתן לו סימנים, כדי שלא יעבוד עליו לבן. טוב, נפלא ביותר, עד כאן הדברים. ברגע שהוא רואה את רחל באה, מה הוא עושה? הוא אומר את התורה, הוא ניגש וגלגל את האבן מעל פי הבאר. וישק יעקב לרחל וישא את קולו ויבק. רבותיי, יעקב אבינו בכה. בגיל 77 יעקב פעם ראשונה בחיים בוכה. למה הוא בוכה? מה הסיבה שהוא בוכה? רש"י הקדוש מביא כאן שתי פירושים למה הוא בוכה. פירוש הראשון, למה הוא בוכה? שהוא ראה שרחל לא תיקבר לידו. כך אומר רש"י. לפי שצפה ברוח הקודש שאינה נכנסת עמו לקבורה. דבר אחר, לפי שבא בידיים רקניות, אמר אליעזר, עבד אבי אבא היו בידיו נזמים וצמידים ומגדנות, ואני אין בידי כלום. למה? לפי שרדף אליפז בנסה במצוות אביו אחריו לאורגו והשיגו, ולפי שגדל אליפז בחיקו של יצחק, משך ידו. אמר לו, מה אעשה לציוויו של אבא? אמר לו יעקב, תול מה שבידי, ואני חשוב כמת. יפה מאוד, נתן לו תירוץ, הכל בסדר גמור. רבותיי, בא כאן השפתי חכמים ושואל שאלה יפהפייה. למה צריך שתי תירוצים? אם הוא בכה כי הוא ראה שלא נקברת לידו, זה מספיק. למה אתה צריך להגיד שהוא בכה כיוון שהוא בא בלי תכשיטים? אני רוצה לשאול לפני השפתי חכמים. אתה יכול להסביר לי מה יש לבכות שהיא לא תיקבר לידך? אז היא לא תיקבר לידך, מה קרה? לא הבנתי, מה, חייבים לקבר זוגות? האבות הקדושים קבורים זוגות אחד ליד השני. אז הם קבורים. דוד המלך קבור ליד אשתו? לא. רבי שמעון בר יוחאי קבור ליד אשתו? לא. רב לוזר בר שמעון קבור ליד אשתו? לא. והרמב״ם גם לא. ורבי שמעון בר יוחאי גם לא. ורבי יוחנן בן זכאי גם לא. והשלי הקדוש גם לא, מי שהיה בטבריה. נו, אז מה קרה? ורבי עקיבא? גם לא. אז מה קרה? אז לא קבור ליד אשתו. נכון, זה מאוד נוח לילדים שבאים ליד המצבות, יש שם שניים, אחד ליד השני. חסר אנשים בירושלים שאחד קבור בהר המנוחות ואחד קבור בהר הזיתים. מה, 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 מה קרה כאן? לא, מה הפאניקה הגדולה שהוא בוכה שלא תהיה קבורה לידו? טוב, דבר שהוא פלא מופלא. דבר נוסף שאני לא מבין. הוא בא בלי מתנות, אז הוא בכה. אני בחיים שלי לא שמעתי שמישהו שלא הביא מתנה בוכה. בדרך כלל מי שלא מקבל מתנה בוכה. זה בדרך כלל, לא שמעתי דבר כזה, פעם ראשונה ואחרונה בהיסטוריה שקרה דבר כזה, שמישהו שלא הביא מתנות, בכה. אני לא רוצה לספר לכם על זה כמה סיפורים, כי אין לנו זמן לזה, אבל בכל אופן הדברים האלה צריכים ביור. בא הספר שפתי חכמים, ואומר, למה צריכים שתי תירוצים? מספיק שהוא בכה, על מה? שהיא לא קבורה לידו. אומר השפתי חכמים, מה היה קורה אם רחל אמנו הייתה שואלת אותו, יעקב, למה אתה בוכה? תשמעי, את לא תיקברי לידי. מה? אין חתונה, אין תזמורת, אין שמלת קלה, אין דירה להשכרה, הוא כבר חושב איפה אני אקבר. זה נשמע לך נורמטיבי? מה קשה? מתרסים פעם ראשונה, תאיך, תכננת פגישה ראשונה עם אישה, מתחיל מתכנן, מה הולך להיות בחיים? מה, איפה אתה מתכוון לגור? אומר, אני לא יודע, כרגע אני חושב איפה אני אקבר. מה, הכל בסדר? הלו? עוד לא סגרתם עסקה, הוא כבר חושב איפה נקברים, כן תקברי, תגידי, מה את יכולה לחשוב רחל דבר כזה, חתן, איך אומרים, דיכאוני, ישב בה, חושב איפה נקברים, איזה מין דבר זה, מה המונח כאן? אז אומר רש"י, לכן אומר השפתי חכמים, לכן התירוץ הזה לא מספיק, אז מה התירוץ השני? מה? הוא בא בלי כסף, נו, שאל אותה רחל, למה אתה בוכה? אומר, אל תשאלי, רציתי להביא לך צלצלה של תכשיטים, גם זה, גם צמיד, וגם איך קוראים לזה, שרשרת, וגם להביא לך אוזניות, אביא לך כל מה שצריך, כל מה שצריך על האף ועל האוזניים, על כל מקום שיהיה לך מכל טוב סלע. בא אליפז הזה, לקח לי הכל, אני בוכה, רציתי להביא לך מתנות ולא הצלחתי. יפה מאוד, זה באמת מפחיד דבר כזה. באמת רצה להביא לה מתנות, נפלא ביותר. אומר, נו, אז למה לא תישאר הסיבה הזאת? תגיד רק את זה. אומר השפתי חכמים, איך זה מצטייר בעיניך? שיעקב אבינו בוכה כי הוא בא בלי תכשיטים. נראה לך נורמלי? מי בוכה על כסף? בוכים על כסף, מי בוכה? אחד שמה שנקרא, אין לו אמונה בקדוש ברוך הוא. אחד שיודע שהשם נתן והשם לקח, איש שם השם מבורך, הוא לא בוכה, לקח אליפז הכסף, לקח לבריאות, יבוא חדש. מה אתה דואג? הכל בסדר גמור. לכן צריכים את שתי התירוצים. תירוץ אחד זה בעצם ליעקב אבינו, הוא בכה לא בגלל התכשיטים. הוא בכה כי לא תיקבר לידו, כדי לומר לרחל למה הוא בוכה, על זה הוא השתמש בעניין הזה שבא בלי תכשיטים, נפלא ביותר.
רבותיי, אני באמת שואל, מה הסיפור שלא תיקבר לידו, כן תיקבר לידו? מה הנושא בכלל? אז לא תיקבר לידו. מה הרעש הגדול שיעקב אבינו, בחיר האומה, אני בחיר שבעבות, בוכה על העניין הזה שתיקבר לידו? רבותיי, יעקב אבינו לא רואה מול העיניים שלו רק דבר אחד, הוא רואה בתי מקדש. יעקב אבינו לא רואה לא רחל ולא באר, והוא לא רואה חלום סולם, הוא רואה מול העיניים שלו בתי מקדשות. זה מה שהוא רואה. כתוב בחז"ל על פסוק שקראנו בשבוע שעבר, כאשר יעקב על קרח שדה אשר ברכו השם, כותב התרגום, קרח הקטורת בוסמיה דעתיקה למקרבה בתבר בית מקדשה. הוא הריח מיעקב אבינו, מה הוא הריח ממנו? אתה יודע מה הוא הריח ממנו? קטורת, קטורת של בית המקדוש. אומר בעל הטורים, קרח שדה, יש עוד אחד ריח, קרח הלבנון. פירוש הדבר, בית המקדש. אומר בעל הטורים, בית המקדוש, זה הזכות שעמדה לו ליעקב אבינו. יעקב אבינו מהו? אתה יודע מה זה יעקב אבינו? יעקב אבינו זה בית המקדש, זה יעקב אבינו. כשיעקב אבינו רואה את רחל, הוא לא רואה רחל. אתם יודעים מה הוא רואה? הוא רואה בית המקדש. הוא רואה בית המקדש, אמנם הוא רואה את רחל, אבל רחל לא תיקבר לידו. ולמה לא תיקבר לידו? צריכים לקרוא רש"י בפרשת ויחי. כאשר רש"י פרשת ויחי, כאשר יעקב אבינו מבקש מיוסף הצדיק לקבור אותו במערת המכפלה, מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, בבקשה, תקבור אותי במערת המכפלה בקברי אשר קריתי לי. מבקש יעקב אבינו, תדע לך, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל, בדרך, בארץ כנען, בדרך, בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה, ואגבריה שם, בדרך אפרת היא בית לחם. אומר רש"י, ולא הולכתי אפילו לאיפה, לא הולכתי אפילו לבית לחם, להכניסה לארץ. וידעתי שיש בלבך עליי. אומר יעקב אבינו, אני רואה מה יש לך בלב. אמנם הלב שלך מכוסה, אבל אני חודר פנימה. אבל דע לך, שעל פי הדיבור כבר תהיה שם. למה יש בליבו עליו? בן כמה היה יוסף כשאימא שלו נפטרה? הוא היה ילד בן 8. ילד בן 8 רואה את אימא שלו נפטרה על אמצע הדרך, ויעקב והאנשים שלו חופרים בו, אישה אחרי לידה, תינוק קטן, בנימין נמצא כאן, בוכה תינוק קטן, אין לו אימא, ועכשיו חופרים בו, מכניסים את רחל אמנו בפנים, וילד קטן ב8 רואה את הלוויה, רואה את הקבורה של אימא שלו, הראש שלו מה אומר? מה ילד כזה חושב בראש שלו? אימא שלי נפטרה, נקברה כאן על אם הדרך. מה אימא שלי עושה כאן על אם הדרך? ילד אתה כאן, אבל בעזרת השם, כשאבא יעבור את ה-180 שנה, שהוא יגיע לגיל של הסבא, יצחק אבינו, הוא ימות בגיל 180, איפה הוא יבקש להיקבר? כאן, ליד אימא, זה הדבר היה. הוא ירד לחרן, בשביל מי הוא ירד לחרן? בשביל רחל אמנו, אז הוא ייקבר פה. פתאום בא יעקב אבינו ואומר לו, לא, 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 לא. אני רוצה להיקבר במערת המכפלה, בקרבי אשר קריתי לי, שם אני רוצה להיקבר. אומר לו יעקב, אני רואה שיש בלבך עליי, אני רואה מה נעשה אצלך בלב. הילד שלי יקר, אני רוצה לומר לך, לא עשיתי שום דבר על דעת עצמי. כל מה שעשיתי, כי הקדוש ברוך הוא אמר לי, אל תנייד אותה. שלא תחשוב, אומר לו יעקב אבינו, שהיה בעיה לנייד אותה לחברון. האדמה הייתה יבשה, לא ירד גשם, האדמה לא הייתה בוצית, את הגריד היה, האדמה הייתה יבשה, בקלות יכלתי לטלטל אותה ברגע אחד, להעביר אותה לחברון. 3 שעות היא הייתה קבורה בחברון. אז למה לא עשיתי את זה? קדוש ברוך הוא אמר, אתה לא מזיז אותה, אתה משאיר אותה כאן ולא מנייד אותה. למה לא מנייד אותה? אומר רש"י במקום, דע לך שעל פי הדיבור כבר תהיה שם, שתהיה לעזרה לבניה, כשיגלה אותם נבוזרדן, ויעוברים דרך שם, תצא רחל על קברה ותהיה בוכה ומבקשת עליהם רחמים, שנאמר, קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים. והקדוש ברוך הוא משיבה, יששכר לפעולתך נאום השם, ושבו בנים לגבולם. רבותיי, מתי זה אמור להיות? מתי זה אמור להיות העניין של ושבו בנים לגבולה? מתי אמור להיות זה נבוזרדן? נבוזרדן מקבורת רחל זה 1,100 שנים. עוד 1,100 שנים יהיה מסלול שיעבור כאן, כשיגלה אותם נבוכדנצר ונבוזרדן יגלה אותם לבבל. כבר מכינים עכשיו דרך, מכינים עכשיו מסלול, איפה המסלול יעבור, והתפללו על הקבר של רחל אמנו. 1,100 שנים קודם יש תכנון מסודר של הקדוש ברוך הוא. תעצרו פה, רק רחל אמנו תוכל להחזיר אתכם מן הגלות. הקדוש ברוך הוא כבר רואה. איך הוא רואה? כי הקדוש ברוך הוא סידר, אתם יודעים מה הוא סידר? הוא סידר שיעקב אבינו יהיה נשוי למי? למי יהיה נשוי? גם ללאה וגם לרחל. ויות ויהיה נשויים גם ללאה וגם לרחל, בזכות הזאת רחל אמנו שקבורה כאן על אם הדרך,
זה יהיה הזכות שתוכל ללמד זכות על בניה. הקדוש ברוך הוא כבר מכין 1,100 שנים קודם, הקדוש ברוך הוא מכין את העניין של החזרה מגלות בבל לבניין הבית השני. רבותיי, בואו נתבונן דבר נפלא ביותר. יעקב אבינו לא רואה שום דבר. יעקב אבינו רואה רק בתי מקדשות. כשהוא רואה את רחל, הוא לא רואה יחל יפת תואר ויפת מראה. אתם יודעים מה הוא רואה אצל רחל? הוא רואה בית מקדש חרוב הוא רואה. הוא רואה בית מקדש הראשון נחרב ויוצאים לגלות של נבוזרדן. זה מה שהוא רואה מול העיניים שלו. אז מה הוא בוכה? יעקב אבינו לא בוכה על סתם. על מה הוא בוכה? על חורבן בית המקדש הוא בוכה. על זה נאמר, בכות תבכה בלילה ודמעתה הלחייה. כשאתה רואה שיעקב אבינו בוכה, הוא לא בוכה סתם. היא לא תיקבר לידי, אז היא לא תיקבר לידך. אני בוכה שלא תיקבר לידי, למה? כי עם ישראל אמור לצאת לגלות, שעם ישראל אמור לצאת לגלות, שם במקום הזה יורו על הרחמי שמיים. אז זה יעקב אבינו בוכה, זה בכות תבכה בלילה. זה בכי של יעקב, עמוד התפארת. רבותיי, כתוב בחז"ל שיעקב אבינו על הפסוק, הוא שם אבן מראשותיו. רבותיי, מי מסוגל לישון על אבנים? אתם מסוגלים לישון על אבנים? הכי טוב שלא ישים את אבן מראשותיו, ישים אותה מיטה, ישן על חול. אז יש כאלה שאומרים שהוא שם מסביבו, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו. כתוב בהלכה שבתשעה באב נוהגים לישון על אבן. יש אנשים שהולכים הביתה אחרי ליל תשעה באב, מחפשים אבן בגודל של רבע קרט. מסתכלים בלופו אם זה מספיק גדול. שאפשר לישון על זה. מזל שלא צריכים לשאול רב מה הגודל של האבן. ברוך השם, ראיתי פעם חזר משתשע בא, אבירים כזה אבן, אמרתי, מה אתה עושה? הוא אומר, אני שם את זה חקרית. אמרתי, מה זה אבן? זה זיף זיף. על מה אתה שם אבן? כתוב אבן. הוא אומר, מה אתה רוצה שאני אשן על איתונג? אמרתי, לא איתונג, יש הבדל בין גרגיר לבין איתונג. אתה יודע של האגרוף שלך, שבאמצע הלילה פתאום תרגיש לוחץ לך באוזן, תבין על מה מדובר. הוא אומר, רק ליוקר במקום, למה הוא שם אבן מראשותיו? למה הוא שם אבן מראשותיו? אתה יודע למה? כי הוא ראה חורבן בית המקדש. יעקב אבינו לא רואה שום דבר מול העיניים שלו. מה הוא רואה? בתי מקדשות, זה מה שהוא רואה. הוא רואה בית ראשון ובית שני, והוא רואה בית שלישי, זה מה... כשהוא רואה את רחל, מה הוא רואה? הוא רואה חורבן בית ראשון ויוצאים לגלות. לכן הוא בוכה, זה היסוד הגדול שלמדנו כאן. רבותיי, אלה הדברים. בואו ניכנס לדבר נפלא בפרשת השבוע. רבותיי, פלא מופלא. מי שלמד קצת את פרשת השבוע, שם לב, שרחל אמנו לא מבקשת מהקדוש ברוך הוא רחמים. היא כל הזמן תובעת מהקדוש ברוך הוא דין. היא כל הזמן רוצה דין. איפה מצאנו שהיא רוצה דין? אתם יודעים איפה מצאנו שהיא רוצה דין? בואו נראה רבותיי. כאשר היא רואה שמה, היא רואה שיעקב אבינו, היא רואה שיעקב אבינו לוקח את לאה, וברוך השם לאה נפקדה בסייעתא דשמיא. כשלאה נפקדה, אז מה הוא עשה? ברוך השם, נפקדה, ילדה את ראובן, ילדה את שמעון, ילדה את לוי, ילדה את יהודה, ילדה כבר ברוך השם, 4 ילדים. היא רואה שהיא לא יולדת, מה היא עושה? היא פונה ליעקב אבינו ואומרת לו, מה? הבה לי בנים ואמא, מתה אנוכי, מתה אנוכי. אומר ליעקב אבינו, מה, אני יכול לתת לך בנים? התחת אלוקים, אני אשר מנע מלך פרירתיה, אני לא יכול. טוב. מה קורה אחר כך? היא לוקחת את בלהה, לוקחת את בלהה, היא מבקשת מבלהה שתיכנס במקומה ליעקב אבינו. יעקב נעתר. ידוע לכולם שלבילה היה שני היים, כידוע לכולם, והיסוד של ההי זה המקור של הברכה ללידה, אז לכן כתוב שלא היה לה, רחל אין לה היי, אז אמרתי בנה ממנה, כי יש לה שני היים, היא תיתן לי אחד אחר כך. ותר בלהה ותלד ליעקב בן. איך היא קוראת לה בן? ותאמר רחל, דנני אלוקים, וגם שמע בקולי, ויתן לי בן, על כן קרא שמו דן. למה דנני? למה דנני? איך צריך לומר? דני. למה דנני? דנני, כשאומר דנני, מה זה כולל דנני? מה זה כולל דנני? פעמיים דין. למה פעמיים דין? למה פעמיים? אומר רש"י, דנני וחיווני, דנני וזיקני. שמעתם מה אומר רש"י? דנני וחיווני, דנני וזיקני. מה אומרת רחל אמנו? בבקשה, אני דורש את דין. אני מבקש את דין. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך דין. באחד יצאת חייבת, ובשנייה יצאת זכאית, דני. אחר מכן קרא שמה דינה, למה דינה? דין אחד. אם היה כאן דין אחד, מה הייתה אומרת? דני אלוקים, לא כתוב דנני. אם כתוב דנני, כמה יש פה? שני דיונים. אז מה שתי דיונים? אומר המדרש, אמרה רחל,
הוא דן אותי והחליט להשאיר אותי הכרה. זה דנני וחיווני. דנני וזיקני, שהוא אמר שלפחות מבילה אני אסכה לבן. אז זה היה כאן דין אחד שבו יצא חייבת, ודין אחד שבו יצא זכאית. אומר הספורנו, דנני אלוקים, צדיקו בדינו שלא נתן לי הריון. הוא צודק שאני לא מעוברת. אומר הכתב והקבלה, דנני אלוקים רצה לומר בדין ובמשפט מנה שממני בנים. למה? כמעט שלא התפללתי לפניו. מה אמר לי יעקב אינו? התחת אלוקים תתפללי, ולא התפללתי, לכן הוא מנע ממני. הצדיקה את דין הבורא. יוצא רבותיי, שמה היא מבקשת? היא מבקשת דין. דין היא מבקשת. היא רוצה דין. בוא נלך לילד הבא. מה הילד הבא? ואתר עוד ותלת בלהה שפרת רחל בן שני ליעקב. ותאמר רחל, נפתולי אלוקים, נפתלתי, עם אחותי גם יכולתי, ותקרא שמו נפתלי. רבותיי, מה זה נפתולי? מה זה הלשון של נפתולי? אומר רש"י, נפתולי מלשון חיבור. חיבור. מלשון התחברתי. אומר הרשב"ם במקום, נפתולי אלוקים, אומר הרשב"ם, חיבור הקדוש ברוך הוא נתחברתי. התחברתי עם הקדוש ברוך הוא, זה נפתולי אלוקים נפתלתי. במה התחברה? לאיזה מידה? אלוקים. מה זה אלוקים? דין. רחל אמנו מבקשת מהקדוש ברוך הוא דין, עם זה היא רוצה להתחבר. נפתולי אלוקים, נפתלתי עם אחותי גם אחות, דין! מה ישמח מוישה מאויל בספר ירמיהו, בעמודים סמך סמך א', אומר הישמח מוישה, דין? רחל אמנו דין? נפתולי הוויה, נפתלתי עם אחותי, מי רוצה דין? בראשית ברא אלוקים את השמיים וסורת, אומרים חז"ל, בראשית ברא אלוקים בהתחלה ברא את העולם במידת הדין. ראה שאין העולם יכול להתקיים, מה עשה? צירף אליו מידת רחמים. שנאמר ביום עשות השם אלוקים, ארץ ושמיים. שואל הישמח מוישה, לא הבנתי. נפתולי אלוקים נפתלתי עם אחותי? את הולכת להידבק במידת אלוקים? מה דורשת? דנני אלוקים, אני תובע דין, באחד יצאתי חייב, בשני יצאתי זכאי, תודה רבה ריבונו של עולם, שאני הכרה, אבל לפחות נתת לי בן מבלהה. שואל הישמח מוישה, שאלה נכונה מאוד, למה צריך להתחבר למידת הדין? ככה הוא שואל, צריך לתקן שהקדוש ברוך הוא ראה שאין העולם עומד במידת הדין, וצירף אליו רחמים, אז למה היא תובעת דין? רבותיי, זה לא נגמר כאן. ויזכור אלוקים כאשר הקדוש ברוך הוא פקד את רחל, מה כתוב בפסוק? ויזכור אלוקים את רחל, וישמע אליה אלוקים, ויפתח את רחמה. פעמיים אלוקים, פעמיים אלוקים, נאמר כאן. ויזכור אלוקים את רחל, וישמע אליה אלוקים, ויפתח את רחמה. זאת אומרת שהיא ביקשה דין, והקדוש ברוך הוא בדין החליט לפתוח לה. אומר רש"י, איזה דין? אומר רש"י, שמה? זכר לה שמסרה סימנים לאחותה. יום הנישואים, כשהתחתנו יעקב אינו עם לאה, היה בידי רחל אמנו את הסימנים, שהסימנים האלה מסר לה יעקב אבינו, כמו שאומרת הגמרא בבא בתרא קכ"ג, מסר לה את הסימנים האלה כשהוא בא לחרן, והיא אמרה לו שכולם כאן רמאים, הוא מסר את הסימנים, הלכה ומסרה את הסימנים לאחותה. ועוד אומר רש"י, שהייתה מצרה שלא תעלה בגורלות של עשיו. למה? כי אם היא לא תזכה לילדים, אז מה יהיה? יגרש אותה יעקב אבינו, למה? כי אין לה ילדים. כדי שזה לא יקרה, אז מה הוא עשה? זכר אותה הקדוש ברוך הוא והוציא אותה. עד כאן הדברים. רבותיי, בא המדרש רבה על הפסוק הזה. ויזכור אלוקים את רחל, מה זכר לה? שתיקתה לאחותה. שמסרו אותה לאחותה, היא שתקה. בשעה שנותנים לו את לאה, הייתה יודעת שזה לאה תחת החופה, ושותקת. היא לא אומרת יעקב אבינו, שמע, לאה תחת החופה. ויזכור אלוקים, אומר המדרש, והדין נותן. מצד הדין היא יכולה לדרוש. הדין נותן, היא יכולה לתבוע בדין, אומר המדרש. בא המדרש שנקרא תנחומה ואומר, אומר הקדוש ברוך הוא, עד מתי תהיה הצדקת הזאת מסתערת? בדין הוא שתיפקד. שוב פעם בדין, היא מבקשת דין ומקבלת דין. רבותיי, לכאורה הדברים האלה פשוטים. למה הדברים האלה פשוטים? לפני כמה שנים, אם אתם זוכרים, דיברנו בהרחבה גדולה. לפני כמה שנים דיברנו בהרחבה גדולה על העניין הזה שאבות הקדושים, אחד הוא חסד ואחד הוא דין. דיברנו על זה, אם אתם זוכרים, אני רק אזכיר את זה במהירות. מה אני רוצה להזכיר במהירות? מה אני רוצה לדבר במהירות? אברהם אבינו, מידתו הייתה חסד. זו המידה של אברהם אבינו. המידה שלו חסד. המידה של רבקה, המידה של יצחק, מידתו גבוהה.
כל אחד מהאבות התחתן עם משהו שהוא נגדי לו. כל אחד מהאבות התחתן עם משהו שהוא הפך המידה שלו. הוא הפך המידה שלו. כדי להסביר את הדברים, בואו נלמד ברשותכם בסייעתא דשמיא. רבותיי, שימו לב. אברהם אבינו חסד לקח לאישה את מי? את שרה. מה המידה של שרה? המידה של שרה מה היא? מידתה? דין. מאיפה אנחנו יודעים שמידתה דין? מאיפה אנחנו יודעים? גרש העמה הזאת, כי לא יירש עם בני עם יצחק. אז מה המידה שלה? גבורה. אז יצחק אבינו מידתו. אז אברהם אבינו חסד, ושרה אמנו דין. אם נולד יצחק אבינו, כמו מי הוא צריך להיות? אם הוא בא מאברהם אבינו, מה המידה שצריך להיות לו? חסד. אם הוא בא מצד שרה אמנו, מה צריך להיות לו? דין. מה אומר המלאך לאברהם אבינו? שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה, בן למי? לשרה. אז מה יוולד הבן? מה יהיה הבן? הבן יהיה דין. אז מה נולד יצחק אבינו? דין. יפה מאוד. אם יצחק אבינו או דין, אז מה צריכה להיות אשתו? חסד. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר איזה אליעזר, והיה נערה אשר אומר אליה תינה קדך ואשתה, ותאמר אליה אשתה, וגם בנך אשכה. אז מה היא? חסד. אז אני יכול לקחת אותה. אז אני חוזר. אברהם אבינו חסד, שרה אמנו דין. ברגע שנולד יצחק אבינו, מה אומר המלאך? והנה בן לשרה אשתך, הבן הזה יש של שרה לא שלך, אז איזה בן יוולד? דין. יצחק אבינו נולד דין, אז מה צריכים לקחת לו? חסד. עכשיו מגיע אבא דין, ועם החסד, אז איזה ילד יוולד עכשיו? לא, כי הוא היה אדמוני, וחוץ מזה היה לו גם מלא שערות, ושערות מסמלים דינים. ויעקב אינו נולד חלק, נולד חלק, הוא לא חסד, הוא לא רחמים. אז רבקה אהבה את מי? יעקב. את יעקב. למה? כי המידה של רבקה מה היא? חסד. אז היא אהבה את יעקב שמידתו חסד, יצחק אבינו שמידתו גבורה, אהב את מי? את עשיו, כי מידתו גבורה. יפה מאוד, עד כאן. אם אומר המדרש על קוד שמעוני בפרשת השבוע, שחתמו הסכם שהגדול הגדולה והקטן הקטנה, אז מה אומר ההסכם הזה? שמה? מה אומר ההסכם? שלאה אמורה להתחתן עם עשיו, ורחל אמורה להתחתן עם יעקב. למה? כי יעקב אבינו המידה שלו מה? חסד. הוא אמור להתחתן עם רחל שהמידה שלה דין. ולכן עשיו שמידתו דין אמור להתחתן עם לאה שמידתה חסד. מאיפה אתה יודע? כי כל היום בכתת שנשאו ריסי עיניה. בכי זה רחמים, זה היסוד. פירוש הדבר שהמידה של לאה היא רס חסד ורחמים. מה המידה של רחל? דין. מאיפה אנחנו יודעים? כי רחל אמנו הייתה שתקנית. אומרים חז"ל, הייתה שתקנית, לכן כל הילדים שלה יצאו שתקנים. גמרא במגילה י' ג' ועוד. מה זה שקט? שקט זה דין. מאיפה אני יודע ששקט זה דין? מאיפה אנחנו יודעים? אגרא דבתמיה, אחד בא לבית אבל, מה עושה שמה? שותק. למה שותק? למה שותק? כי שם נמצאת מידת הדין. כאשר אהרון הכהן נעשה לו אסון, מה כתוב בפסוק? וידום אהרון, שקט זה דין. רחל אמנו הייתה שקט, זה המידה של השקט, זה דין. יפה מאוד. עכשיו מה קרה? בא יעקב אבינו וקנה את הבכורה מעשיו. מתי הוא קנה? כשעשיו היה בן 15. אומרים המפרשים שהוא קנה מעשיו את הבכורה, הוא לא קנה רק את הבכורה. הוא קנה את עשיו עם הבכורה, עם המהות של עשיו. מה המהות של עשיו? דין. אז הוא קנה גם את הדין ביחד עם זה. אם הוא קנה את הדין, אז נהיה יעקב אבינו עכשיו מה? נהיה מצד אחד נולד ממידת החסד וצרף אליו את מידת הדין. עכשיו, אם הוא עכשיו תערובת של דין וחסד, אז המידה שלו נקראת בשם תפארת. אם הוא צריך להיות נשוי, אם הוא יהיה נשוי רק עם לאה, אז הוא נשוי רק במידה של חסד כנגד דין. אם הוא יהיה נשוי עם רחל, הוא יהיה נשוי כנגד מידת החסד. אז מה עושים? מכניס לו הקדוש ברוך הוא לתוך הבית גם את לאה וגם את רחל. רחל כדי להתמודד עם מידת הדין שהייתה אצל עשיו ועברה אצל יעקב, ורחל אמנו כדי להתמודד עם מידת הדין שהייתה אצל יעקב, שהוא מידת החסד במקור. עד כאן. במילה אפשר להבין טוב מאוד, ודיברנו על זה לפני שנתיים, שכאשר בבוקר אומרת לו לאה, והיא בבוקר בעיני לאה, מה היא אמרה לו? אני לא מבינה, אתה לא אמרת לאבא שלך ככה. מה אמרת? אנוכי עשיו בכורך. למה אמרת אנוכי עשיו בכורך? מה, אתה שקרן? לא. אז למה אמרת אנוכי עשיו בכורך? כי אתה קנית את הבכורה. אם קנית את הבכורה, אז עכשיו נמצאת אצלך מידת הדין. אם נמצאת מידת הדין, אז אני אשתך, כי דין הולך ביחד עם חסד. אז לכן אני פה.
כך הסברנו לפני שנתיים, לא השנתיים, שנת תשע"ח. טוב רבותיי, הבאנו מכאן ראייה שמה, שרחל אמנו מסמלת את מידת הדין. זה רחל אמנו מסמלת את מידת הדין. רבותיי, בא הספר ישמח מוישה ושואל דבר נפלא. מה פתאום רחל אמנו מתחברת לדין? נטולי אלוקים נפתה לי, דנני אלוקים, ויפתח אלוקים את רחל. הכל בדינים, שואל ישמח מוישה. למה היא לא בקשת רחמים? מה היא רוצה דין? כך הוא שואל. שאלה נוספת, מה הוא אומר? נטולי אלוקים נפתלתי, עם אחותי גם יכולתי. מה זה נפתולי אלוקים נפתלתי, עם אחותי גם יכולתי. כך שואל הספר ישמח מוישה. רבותיי, כדי להבין את הדברים, צריכים לקרוא דברים שכבר דיברנו עליהם, אנחנו נזכיר אותם בקצרה ממש, כי הזמן ארוך. רבותיי, בשעה שנחרב הבית, נחרב הבית, תפתחו פתיחה לאיכה, נחרב הבית הראשון, ירמיהו יושב על אבני החורבן ובוכה, אומר לה, הקדוש ברוך הוא, לך תקרא לאברום, יצחוק ויעקב מקבריהם. לך למוישה רבינו, תעמוד אגדת הנהר, תגיד לו מוישה שיבוא. בא מוישה, בא אברום, יצחוק ויעקב, וכולם נעמדו לפני הקדוש ברוך הוא, שאל, מה קרה? מה קרה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, עם ישראל חטא, והגליתי אותם, הם הלכו לגלות. עמד אברום אבינו, אני לא אקרא את כל המדרש בפנים, אין לנו זמן. עמד אברהם אבינו, אמר, ריבונו של עולם, בגיל 100 נתת לי בן. בגיל 137 אמרת לי לשחוט אותו, ולא שאלתי אותו שום דבר, אמרתי ועשיתי את זה דבר נפלא, שחלתי אותו. לא תזכור לי, זה לא תרחם בבניי, קדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא יצחק אבינו ואומר, ריבונו של עולם, אבא בא ואמר לי, אני צריך להישחט. לא אמרתי לו, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אשחט, שידבר איתי. למה הוא מדבר איתך? פשטתי את צווארי על גבי המזבח ועוד אמרתי לאבא, תקשור אותי חזק, למה? אני בן 37, אני יכול לזוז. לכן קוראים ללולב, קוראים לו כפות מרים, אומרים חזל, השם יצחק אבינו. למה הוא נקרא כפות מרים? למה? תקפוץ אותי חזק, תקשור אותי. יפה מאוד. אומר קדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא יעקב אבינו, אומר ריבונו של עולם, אתה יודע מה זה לגדל 12 ילדים אצל לבן? כולם עובדי עבודה זרה. בבית של לבן נותי 12 פרחים, 11 בנים ובת אחת. לא תזכור ולא תרחם עליי, שמרתי עליהם כמו שתרנגולת שומרת על אפרוחיה. קדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא מוישה רבינו ואמר, ריבונו שלם, בגיל 80 קראת לי, אמרת לי ללכת להנהיג את ישראל. 80 שנה הייתי עד כשקראת לי להנהיג את ישראל, 40 שנה לקחתי אותם כאשר עיסה עומדת היונק. לא תזכור לי זאת, הקדוש ברוך הוא לא עונה לו. באותה שעה קפצה רחל לפני כיסא הכבוד. מי קרא לה? חשבתם פעם על זה? קפצה לפני כיסא הכבוד. אתם יודעים למה היא קפצה לפני כיסא הכבוד? כי היא הרביעי במרכבה. אם היא רביעי במרכבה, היא יכולה לקפוץ מפני כיסא הכבוד. היא נמצאת שם, במרכבה. אמרה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שיעקב עדך אהבני אהבה יתרה ועבד בשבילי לאבא 7 שנים. וכשהגיע הזמן להציאני, יעד סבי להחליפני באחותי. ואני, היה לי בידיים שלי סימנים. אבל ראיתי שאחותי תצא לבושה ולחרפה, אז מה עשיתי? הלכתי ומסרתי לה את הסימנים כדי שלא תצא לבושה. וגמלתי עם החסד, ולא קינאתי בה, ולא תציע לחרפה. אני שאני בשר ודם, עפר ואפר, לא קינאתי לצרה שלי, ולא תציע לבושה ולחרפה. אתה מלך חי וקיים, רחמן. מפני מה קינאת לעבודת כוכבים שאין בה ממש, והגלית בניי ונהרגו בחרב, עשו אויבים בהם כרצונם? מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם. כה אמר השם קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים ענה להנחם על בניה כי איננו וכתיב כה אמר השם מני קולך מבכי ועינייך מדמעה כי אשכר לפעולתך ויש תקווה לאחיתך נאום השם ושבו בנים לגבולם. רבותיי, לא עקידה ולא יעקב אבינו מסירות נפש לילדים ולא משה רבינו, מה? מסירת הסימנים של רחל אמנו, זה הדבר שהקדוש ברוך הוא מחזיר את הגאולה. אברום אבינו הולך לעקידה, אברום הולך לעקידה, יצחק עקידה. רבותיי, כל יום אנחנו מזכירים עקידה. אתם יודעים, בתחילת הסידור, מיד אחרי ברכות השחר, יש את העקידה. אני לא יודע אם יש לכם את העמודים האלה. יש עמודים שמביאים שם את פרשת העקידה. התימנים אומרים את זה פעמיים ביום. בנפילת אפיים פעמיים ביום. ברוגז רחם תזכור, ברוגז עקידה תזכור. פעמיים ביום במנחה, בשחרית, מופיעים. יש לנו גם בבוקר ויחר הדברים האלה. פעם אחת לא מזכירים את הסימנים. אומר אברהם אבינו, עשיתי עקדה, אומר יצחק, עשיתי עקדה, יעקב מסרתי נפש, משה רבינו, 40 שנה, נויצן הטוירו. קדוש ברוך הוא לא עונה לו. בשבילך רחל! אתם יודעים למה?
כי רחל טובה הדין. היא לא רוצה רחמים. היא טובה הדין. דנני אלוקים, ויזכור אלוקים, נטולי אלוקים נפתלתי. מה זה דין? ריבונו של עולם, אני מבקשת לדון בפניך. היא לא אומרת סתם דברים. אני לא מבקשת, אני לא מתחננת, אני מבקשת דין. מה היא רוצה רחל ממנו? מה רוצה רחל ממנו? כותב הספר, כותב השפתי חכמים. אתה יודע מה היא רצתה? היא רצתה לדון בפני הקדוש ברוך הוא. הדין נותן, מגיע לי. למה מגיע לך? אומר הספר שפתי חכמים, כי הקדוש ברוך הוא אמר, במידה שהאדם מודד, מודדים לו. זה דין. זה לא רחמים. אם אני עושה ככה, אתה חייב לעשות עימי. זה דין. אומר השפתי חכמים, אמרה רחל, ויזכור אלוקים, בדין היא טבע אותו. מה בדין? מה שאני עשיתי, אתה צריך לעשות לי. מה אני עשיתי? למה מסרתי את הסימנים לאחותי? אתה יודע למה מסרתי את הסימנים לאחותי? אתה יודע למה? כדי שעשיו לא ייקח אותה. אז אם אני אין לי ילדים, מה תהיה התוצאה הסופית? עשיו ייקח אותי. אם אני דאגתי שלא ייקחו את לאה לעשיו, אתה תדאג שלא ייקחו אותי. איך תדאג שלא ייקחו אותי? אם יהיה לי ילדים, אז זה לא יקרה. היא באה ותובעת בדין, אני לא רוצה רחמים. למה? כי המידה של רחל ממנו, אתה יודע מה המידה שלה? דין, היא רוצה דינים. רבותיי, אתם יודעים מה המידה של רחל? אברהם אבינו נסתווה על הקידה, יצחק אבינו נסתווה על הקידה, יעקב אבינו נסתווה ללכת לחרן, והקדוש ברוך הוא מבטיח לו ושמרתיך בכל אשר תלך. משה רבינו נסתווה ללכת לגאול את ישראל. רחל אמנו לא נצטוותה על שום דבר. אף אחד לא אמר לה לתת את הסימנים. עד לרבה, מה אמרו לה? לא לתת את הסימנים. אמרו לה, קחי את הסימנים ותשמרי אותם אצלך. מה עשתה רחל אמנו? לקחה את הסימנים ונתנה לאחותה בלי שאף אחד אמר לה. בלי שאף אחד. הקדוש ברוך הוא לא שומע על העקידה ולא שומע על שום דבר. למה? אמרתי לך להכות את הבן שלך. אמרתי לך להעקד. אמרתי לך ללכת לחרן. אמרתי לך ללכת לגאול את ישראל. זה ציווי שלי. אני אמרתי לך. בא רחל אמנו, אומר, ריבונו של עולם. אני, אף אחד לא אמר לי. אני עשיתי את זה לבד. מכוחות עצמי עשיתי את זה. רבותיי, כוחות עצמי, על זה אני רוצה. על זה אני תובע ממך. בא הספר מדרכי נויים. ואומר דבר נפלא. אין לכם מושג כמה קשה. כמה קשה... לתת למישהו משהו, ולא הכוונה לתת לקדוש ברוך הוא. כשנדרש לתת לקדוש ברוך הוא, אתה עושה את זה בחפץ לב, בחפץ לב. מאיפה אני יודע? שקל על אתרוג? בשמחה גדולה, ייתן 1,000 שקל על אתרוג. אבל אם תגיד לו לתת 1,000 שקל לשכן, פיצויים? מה פתאום? מה פתאום? לא מגיע לו בכלל. האתרוג, בלי בעיות, אתרוג הוא מוכן, הכל בסדר גמור. מאיפה אני יודע שזה ככה? בוא נלמד גמרא במסכת מכות. אומרת הגמרא במסכת מכות, משלשים בממון ואין משלשים במלכות. מה קורה אם שלושה העידו על מישהו שהוא חייב מלכות? בסוף התברר שהם שקרנים, הזימו אותם. אז מה עושים? כל אחד חייב 39 מלכות. אז מה צריך לעשות? כל אחד יכתוב, כל אחד נותן 33,333. משלשים בממון ואין משלשים במכות. למה? במכות אתה אומר לא, כל אחד יכתוב 39. בממון כל אחד משלם 33,000. למה? שישלמו 100. אומר הספר מדרכי נועם דבר נכון. אדם מוכן לחטוף 39 מלכות לבד, רק לא לתת לשני 33,000 שקל. תגיד לא לתת לשני 100,000, הוא מתעלף על המקום, תן 74 מכות. אני לא מוכן לתת לשני. למה? זה כל הזמן מול העיניים שלו. הוא בכסף הזה קנה מסדה חדשה, כל בוקר שהוא מדליק את זה, אומר, הנה הוא נוסע באוטו שלי הדבר הזה. חטפת מכות, זה מכה פעם אחת על הגב, 3 שבועות משז ויצאת מזה. האוטו כל הזמן מול העיניים. רבותיי, משה רבינו נתן לקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו נתן לקדוש ברוך הוא. יצחק לקדוש ברוך הוא. רחל אמנו נתנה לאחותה. מה הייתה אותה? אם אחותה הייתה נשארת בבית של יעקב אבינו, ויעקב אומר לה, אני לא מוכן יותר לחיות. לא מוכן להתחתן איתך, לא מוכן. תישארי בחוץ. היא הייתה חיה ורואה כל יום את אחותה שם בבית. יש לך מושג כמה הצער הוא גדול? פי 1,000 יותר גדול מהקידה. למה? לעקוד, מה שנקרא, זה לתת לקדוש ברוך הוא. כאן מה זה? כאן זה לתת לבני אדם. לתת לבני אדם הצער פי 1,000 יותר קשה.
משלשים בממון ומשלשים במלכות. אדם מוכן לחטוף 39 מלכות, רק שהכסף הוא לא יצטרך לשלם עליה. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו דבר נפלא. בא ישמח מוישה ואומר דבר נפלא. בא רחל אמנו ואמרה, נפתולי אלוקים, אני מתחברת לדין. למה? כי אני נתתי לאחותי את הסימנים. נפתולי אלוקים, אני יכולה לבקש דין. אתה יודע למה? עם אחותי, נפתולי אלוקים, נפתלתי עם אחותי, התחברתי שנתתי לאחותי את הסימנים. ואז מה? גם יכולתי לבקש בזכות זה בדין, אם אני נתתי לאחותי כדי שלא תצא לבושה ולחרפה אצל איסוב, מצד הדין מגיע לי, במידה שאדם מודד מודדים לו. לכן היא טבעה מידת הדין. לכן היא התחברה למידת הדין, בקשת במידת הדין. רבותיי, עד כאן למדנו מה שנקרא קצה המזלג את היסוד הבא. אם אלה הדברים, נוכל להבין יסוד אדיר, ואני רוצה לומר אותו בזהירות גדולה מאוד, בגלל שאני לא בטוח שאני צודק. ספרא דצניעותא. פירוש הדבר, שהבית הראשון מי הוא? לאה. והבית השני מה הוא? רחל. אם אלה הדברים, מבלי להסביר למה, הוא מסביר למה כאן כבוד השם יותר גדול, יותר קטן, לא ניכנס כרגע. אומר הגאון בסוף צניעותא, אם אתם רוצים בשפתי חיים, על חנוכה מדבר בזה דבר נפלא. דע לך, כי האבות הקדושים ורחל, הם אלה שהוזמנו, הם אלו שהוזמנו לבוא לסנגר על בתי המקדשות. מי בא? אברהם, יצחק, יעקב, רחל. מה פתאום רחל מופיעה שם, הוא שואל. מה היא עושה שם? שואל הגול מבינה. מה היא מחפשת שם? אתה יודע מה היא מחפשת? זה המידה של רחל אמנו, להיות מחוברת אל האבות הקדושים. הוא לא מדבר על המרכבה, הוא לא מדבר על הבני סוסחו, הוא מחבר את האבות הקדושים עם רחל אמנו. רבותיי, אם ככה נוכל לחזור על מה שהזכרנו ברשותכם. מה הזכרנו? שבית המקדש השני נחרב בגלל שנאת חינם. למה שנאת חינם? כי הבית השני נבנה בזכותה של רחל אמנו. מה המידה של רחל אמנו? אהבת חינם, מסירת הסימנים. כשיש שנאת חינם, אז בית המקדש הזה נחרב. אומר הגאון בדברי היום עם בית פרק תתוו, ואתם חזקו ואל ירפו ידיכם, כי יש שכר לפעולתכם, אומר הגרו. יש שכר לפעולתכם, זה כמו שנאמר אצל רחל, מה? כי יש שכר לפעולתך. כי שתיים עשתה רחל אמנו. אחת מבכה על בניה כדרך שבכו אבות העולם, אברהם, יצחק ויעקב. שתיים, שני תעשה, כסות דמעה את מזבח השם לכפר על חטאי בניה, בטענה, ואני לא קינאתי לצרה שלי. ומפני מה אתה קינאת? לדבר שאין בו ממש. בזכות זה בא רחל אמנו, אני לא קינאתי, אז אתה. רבותיי, באיזה מידה היא באה? היא באה במידה של קל וחומר. מה זה מידה קל וחומר? דין! דין ב-13 מידות שהתורה נדרשת בהם. מה היא דורשת? ומה אני שאני בשר ודם? לא קינאתי, אז אתה כן מקנא. אתה מה אתה מקנא? זו המידה שלה. בא הארי בשער הכוונות, ואומר לו דבר נפלא, בעזרת השם, מחר בבוקר נוכל להתחיל לכוון, ומי שלא אכל ארוחת ערב, יוכל עוד הערב לעשות את זה. כותב הארי, רחל בגימטריה 238. פעמיים דמעה, מניקולך מבכי ועינייך מדמעה. בכל דמעה עין, בכל עין דמעה. דמעה כמה זה בגימטריה? 119. 119 כפול 2, 200. כמה זה? רחל בגימטריה. ובזכות דמעותיה, כותב הארי בשער הכוונות, מתמתקים כל הדינים. ולכן, בשעה שאנחנו אומרים, אומר הארי הקדוש, פותח את ידיך, והספרדים נוהגים לפתוח את היד, שאומרים פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. אומר הארי הקדוש, אתה אומר, הוא משביע לכל חי רצון, ראשי תיבות רחל. לכל חי רצון, ראשי תיבות רחל. כשאתה אומר מתח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, מה תכוון? שכל המתקת הדינים של רחל בדמעות שלה, מניקולך מבכי ונייך מדמעה, בזכות זה התמתקו כל הדינים. וזה הראשי תיבות של רחל. עד כאן הארי הקדוש בשער הכוונות. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא נלך לומר, נאמר דבר, ואני מקווה שחז ושלום אני לא טועה, ואם אני טועה, השם יכפר בעדי, כי התכוונתי לטובה. רבותיי, מתי דוד המלך נכנס למרכבה? מתי דוד המלך נכנס למרכבה? כתוב בחז"ל בשמואל ב', כמדומני פרק ט"ו, בשעה ששימי בן גיירו קילל אותו קיללה נמרצת, ומה הוא אמר לו? הניחו לו. למה? השם אמר לו קלל. כותב הספר שבט מוסר,
מה אמר השבט מוסר? באותו רגע אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו תכניס אותו לרגל המרכבה. מי היה קודם? מי היה קודם? רחל, על פי הבני סוסרו רחל. הוציאו את רחל ושמו אותו. מתי זה קרה? שאמרו לדוד המלך. קיללו אותו והוא שתק. רבותיי, למדנו מכאן, אני רוצה לומר, שוב בזהירות, אלוקים מחפר לי. מי מקבל מקום במרכבה, ברגל הרביעי? מי? מי שמקבל אלבונות ושותק. חוטף אלבונות, או מקללים אותו, מרניחו לו. השם אמר לו, כלל, אם אתה מקבל את זה ככה, אתה נהיה רגל רביעי במרכבה. זה מי? זה דוד המלך. רבותיי, אני רוצה בשותכם לומר דבר, פחד אלוקים. ברגע שנולד יוסף, במידת הדין, מה כתוב? וישכור אלוקים את רחל, וישמע אליה אלוקים, ויפתח את רחמה, ותר ותלד בן ותומר אסף השם את חרפתי. איזה חרפה? איזה חרפה? אומר רש"י במקום, מה זה אסף השם את חרפתי? מה זה? שהייתי לחרפה כי הייתי יקרה. ועוד, שהיו אומרים עליי שאני אפול בחלקו של עשיו. עכשיו הוא אסף את חרפתי. אני רוצה להגיד לכם איזה חרפה. אתם יודעים איזה חרפה? בשעה שלאה מגיעה, ראובן מגיע הביתה, ויש לו דודאים, יש דודאים, נכון? יש דודאים בידיים. מה אומרת רחל? תני לי בבקשה מהדודאים. למה? אני הכרה, אולי זה יעזור לי, תן בבקשה דודאים. מה היא אומרת לה? המעט קחתכת אישי לקחת גם את דודאי בני? לא מספיק שלקחת את בעלי. אני לקחתי את בעלך? אני לקחתי את בעלך? מי מסר לך את הסימנים? אני לא מסר את הסימנים? אבל היא לא אומרת, אני מסרתי את הסימנים, למה? היא לא רוצה לקחת קרדיט לעצמה, אומר, אני יכולה, אני יכולה. השם אמר לה לומר, הכל בסדר גמור, שתגיד מה שהיא רוצה, הכל בסדר גמור. אומר, נכון, לכן וכולי, יפה מאוד. אומרת לה, לאה, מעט קחתך את אישי, לקחת גם את דודאי בני, את לא מתביישת, לקחת את בעלי. אני לקחתי את בעלך? אם אני לא אתמוסר את הסימנים, היית רווקה נשואה לעשיו היום, תגידי תודה. שום דבר, מה עושה? השם אמר לו, כלל, לא מוציאה הגה מהפה. בא הגאון רב פנחס שיינברג, ראש ישיבת תורה אור, ולומד איתנו דברי רבנו עובדיה ספורנו. קיבלתי צמרמורת. רבותיי, בואו נקרא עובדיה ספורנו. המעט קחתכת אישי, אומרת לה לאה, תגידי לי, אם בלי, היא לא יודעת שנתה את הסימנים. ברגע שהתחתנתי עם יעקב אבינו, אני יכולה לשאול אותך שאלה? למה נכנסת לתוך הבית הזה? התחתנתי איתו? אם אני נשואה לו, מי אמורה להיות האישה שלו? אני. אפשר לדעת מי הביא אותך לפה? בשביל מה זה חף פה? בשביל מה הגעת? חלף שבוע אמר יעקב, אני אתחתן איתך, מה היא צריכה לומר לו? אני לא נכנסת לבית הזה. למה? כי כתוב בתורה, בפרשת החרמות, מה כתוב בתורה? ואישה אל אחותה לא תיקח לצרור. למה? כדי שלא תהיה אחות צרה לחברתה. אם ראית שאני נכנסתי לבית, אומרת עליה, מה את מחפשת בבית הזה? איזה התחת אלבונות היא מלבינה לה בפרצוף? אומרת, את נכנסת לתוך הבית שלי? ומה עושה רחל? שום דבר. מקבלת אלבונות, אומרת, את אשמה שהוא לקח שתי אחיות. את אשמה שהוא לקח שתי אחיות. היית צריכה להגיד לו, לא, אני לבית כזה לא נכנסת. זה פירוש הדבר שהאלבון שלה היה. אומר אחידו בחומת תנ"ך, השם אסף את חרפתי, איזה חרפה? שהיו כולם אומרים שניסה באיסור, ובגללה חטא יעקב אבינו בשתי החיות. חוטפת אלבונות ושותקת. בא הספר תולדות יצחק לרבי יצחק קארו, ואומר דובור, איתו רבי יצחק קארו, אומר תדע לך, בחרן לצנע הדור תפרו לרחל אמנו תיק, תפרו לתיק. אתה יודע מה אמרו? אמרו לכולם, אתה זוכר למך? היה למך, אתה יודע, מכיר למך? ללמך היו שתי נשים. שם האחת קראו לו עדה, והשנייה קראו לה צילה. למה הוא לקח שתי נשים? אחת כדי להעמיד ולדות, והשנייה ייצוגי. ייצוגי! רק ליופי, בשביל זה הוא לקח אותה. שמעתם? פעם ראשונה בהיסטוריה בבריאת העולם, מגיע למך, ומה עושה? לוקח שתי נשים, אחת לפריה ורבייה, ואחת לפר, תולדות יצחק. על רחל אמנו הוציאו לעז. מה הוציאו לעז? שרחל אמנו, שלאה התחתנה עם יעקב בשביל בנים. למה? כי לאה הייתה, נסרו רישי עיניה, ועיני לאה רכות, עיני לאה רכות תתלד, תתלד 12 שפטים. ובשביל מה נמצאת שם רחל? אתה יודע למה? כי רחל הייתה יפה תואר
ויפת מראה. אז למה לקחו אותה? בשביל יופי. ויעקב או שהיא שותים כל הזמן, מה? משקה של עקרין, כדי שתהיה עקרה. אומר הספר תודות יצחק, זה החרפה שרחל ממנו נשאה כתפה. הותיעו עליה לעת שהיא שותה משקה של עקרין, כדי שהיא תישאר יפת תואר ויפת מראה. אומרת רחל, ריבונו של עולם, דנני אלוקים, תדון אותי. תוכיח לכולם שזה לא ככה. אני רוצה הוכחה, ריבונו של עולם. תשמע מה שמדברים עליי. מדברים עליי שאני שותה משקה של עקרין, כי אני רוצה להישאר עקרה. בבקשה, ריבונו של עולם, אני מבקש שתדון אותי. נפתולי אלוקים נפתלתי. אני רוצה דין איתך. מה עושים את זה? אומרת התורה. מה אומרת התורה? שהקדוש ברוך הוא שמע את זה, מה הוא עשה? ויזכור אלוקים את רחל, ויפתח אלוקים את רחמה, אני עומד בדין. ומה אני אומר לה? את תיפקדי בבן, להוכיח לכולם שאת לא שותה משקה של עקרין, את יפת תואר ויפת מראה ורוצה ללדת, וחס וחלילה הלעז הזה לא יקיים. שנים היא חוטפת לעז, שנים מפיצים עליה הודעות כזב. מה היא עושה? סותמת את הפה. מה היא אומרת? חרפה, אסף השם את חרפתי. אחד ששומע שנים חרפה ולא מגיב, אתה יודע איפה הוא נמצא? במרכבה. מי אמר לך שהקריטריון של רוחל להיות שם במרכבה? אני רואה מי שמו במקומה. מי שמו במקומה? דוד המלך. למה שמו במקומה את דוד המלך? אתה יודע למה? כי השם אמר לו כלל, ברגע שאמר השם כלל, מעניחו לו, השם אמר לו כלל, בבקשה, כנס למרכבה. רבותיי, לקח הקדוש ברוך הוא את דוד המלך, אולי, ושם אותו במקום רחל אמנו. תשאל אותי, למה לזרוק את רחל אמנו, לשים את רחל, עד שוב, לשים את יד דוד, זאת לא שאלה. למה? כי כתוב בחז"ל שדוד המלך, הוא ממשיך את מה שנקרא מידת מלכות של רחל אמנו. כותב הארי הקדוש, בשער רחל ולאה, כותב הארי הקדוש. דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, עודייני השם קיצי ומידת ימי מהי. מה מבקש דוד? עודייני השם מידת קיצי. אומר הארי הקדוש, ביקש דוד המלך, ריבונו של עולם, תגלה לי מה סוד המלכות של רחל אמנו, כי אני רוצה להמשיך את מידת המלכות שלה. אם הוא רוצה להמשיך את מידת המלכות שלה, כשרחל אמנו נמצאת בכיסא במרכבה, בא דוד המלך ומחליף אותה, כי הוא ממשיך את היסוד של רחל אמנו. זה פרשת ויצא, זו דמותה של רחל אמנו. אמר רבי חיים שמולביץ, אמר, כשעה שהוא פעם ראשונה הגיע לקבר רחל, אמר רחל, קדוש ברוך הוא אמר לך, מני קולך מבכי ועינייך מדמעה, ואני רבי חיים שמולביץ אומר לך, אל תפסיקי לבכות, תמשיכי לבכות ולבכות ולבכות, ויהי רצון שבזכותה של רחל אמנו, הרגל הרביעי במרכבה, נזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה ובימינו אמן. חלם לקדוש ברוך הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לזעקו את ישראל לפיכך, הרבו להם תהילה.